אורות התשובה, פרק ד', פסקה ט'. מצדדים שונים תבוא ותתגלה התשובה. דיברנו לפני כן על התשובה על כבוד השם. עכשיו הרב מדבר על פן אחר של התשובה, יותר מעשי למה שמתרחש בעם ישראל. אחד מיוחד מצדדי האלה יהיה הצער על העלבון שנעלב הרוח הגדול העצור בכל מה שהנחילונו אבותינו, שאין שיעור לעוזו וכבודו. והרוח הגדול מקורו מקור חיים, המקור האלוהי העליון שהולך ונמשך מדור דור. וכשמשימים אליו לב ולא מוצאים בו הכל, כל חמדה וכל תפארה. והחושך הכפרני גרם להתעלש מקרן בין שמן זה, ולטעות בשדות זרים, שאין בהם לשד וחיים בעדינו כלל. המצב של עם ישראל כיום, שבו חלק גדול מהעם, לא מכיר בכלל את אוצר הרוח של עם ישראל. זה דבר ש... אומר הרב, הוא יהיה מוכרח להשתנות. יבואו ימים שבהם אנשים ירגישו עלבון, הם ירגישו צער, על זה שהם לא יודעים כלום. הם לא יודעים על כל התרבות של עם ישראל, שהם זנחו אותה בגלל החושך הכפרני שגרם להם לטעות בשדות זרים. לחשוב שכל מה שיש באומות העולם זה חוכמה וזה תרבות וזה אומנות וזה אלה דברים שיש להם ערך, אפילו אידיאלים, שיטות חברתיות וכדומה, ובעם ישראל לא מוצאים את החומרים ה מרוממים. כך גרמה תקופה של חושך כפרני, והדבר הזה הוא בעצם מאוד מעליב, כי כאשר אנחנו מסתכלים על ארון הספרים היהודי, כך קוראים לזה היום, בעצם זה שקוראים לזה היום כך, זה כבר גם כן, זה כבר חלק מהתופעה של התשובה שהרב מדבר עליה. שיהיה צער על העלבון שנעלב הרוח הגדול. אנשים מבינים שארון הספרים היהודי זה בעצם אוצר אדיר, שמקורו הוא המקור האלוקי, שהולך ונמשך מדור דור, מהנבואה, מהתורה, ממסורת הדורות של התורה שבעל פה, של האגדה, של ההלכה, של ספרות והשירה וכל מה שנוצר למשך אלפי שנים, שזה פשוט מביש ומעליב שבני עמנו לא מכירים אותו. יש בעמים אחרים תרבויות שכל אחד מבני העם הוא גאה בתרבות שלו, והתרבות שלנו שהיא לאין שיעור בעלת ערך יותר גבוה, הוזנחה על ידי חלק מהעם, שטועה בשדות זרים. ויגיע הזמן שהצער הגדול הזה יתפרץ בעוז, אומר הרב. אנחנו רואים את הצעדים הראשונים של הדבר הזה. הרב כתב את הדברים בזמן שהחילוניות הייתה בשיא כוחה. וכיום יש כבר בושה, לפחות בושה, בחוגים מסוימים של חילונים על זה שהם לא יודעים כלום, וכשהם רוצים להכיר, רוצים להכיר את התרבות היהודית, את ארון הספרים היהודי, את השירה היהודית, אפילו המוזיקה והאמנות נמשכות יותר ויותר לכיוון של תרבות יהודית, אז מרגישים שבעצם מה עשינו?
איפה היינו עד עכשיו? הצער הגדול הזה התפרץ בעוז. אבל הרב לא רוצה למחוק את כל התועלת שיש בתרבויות אחרות. הוא אומר, וילווה אליו כוח של יישוב הדעת ומתינות, לדעת גם כן מה שיש להבר מתוך כל דרכי התהייה אשר נכשלו בהם. כלומר, הלכו לטעות בשדות זרים, אבל האם בשדות זרים אין כלום? לא. יש תרבויות בעולם, יש דברים שיש מה ללמוד מהם. אז יש דברים שצריך להבר אותם, לברור אותם. לברור אוכל מתוך פסולת, מתוך דרכי התהייה אשר נכשלו בהם. בין אם זה שיטות אידיאולוגיות, כמו שתקופה מסוימת, לא רחוק מהזמן שהרב כותב את הדברים, אנשים נמשכו אחרי הסוציאליזם, אחרי הקומוניזם, אחרי כל מיני מהלכים תרבותיים, חברתיים, שהתרחשו בעולם, ושיהודים נמשכו אליהם, וחשבו ששם האור הגדול. אחר כך הם התאכזבו. אבל זה לא אומר שבאמת אין בתרבויות האחרות שום דבר. צריך להבר מתוכם דברים שהם בעלי ערך. חופש הקודש הפנימי שבנשמה יצא ממעשרו, ובצמאון אז יחל כל רוח ער לשאוב ולשתות לרוויה מאותו מקור החיים העליון. יהיה צמאון גדול, צמאון גדול ליהדות, לתרבות יהודית, לחוכמת ישראל, לקדושה, יהיה צמאון אז. אז כפי שאמרתי, חלק מזה כבר קורה בימינו, אבל הרב רואה כבר ברוח קודשו, הוא רואה כבר את התהליך בשלב היותר מרשים, היותר שלם שלו. שיהיה צמאון אז, שיחל כל רוח אחר לשאוב ולשתות לרוויה מאותו מקור החיים העליון. והדעה והרגש וטעם החיים, השקפת העולם וחפץ התחייה הלאומית, תיקון פגמי הנשמה והתעצמות העוז הגופני, הסידור המדיני וחמדת החבורה באורחות דרך ארץ וסבלנות הגונה, כל הדברים האלה שהם מאפיינים מסוימים של התקופה החילונית, או של הרוח הזאת של כשחוזרים לארץ ישראל ומחדשים את החיים הלאומיים, אז יש כל מיני תופעות שמופיעות בצורה מאוד בולטת ואפילו קיצונית, שעוסקים בעוז גופני, עוסקים בסידור מדיני, בכל מיני דברים שבאמת לא לקחו אותם מבית המדרש, לקחו אותם מאומות העולם, דברים שהם ראו, דברים כאלה שמצאו חן ביניהם, ושהם באמת ראויים שימצאו חן, כמו שאומרים חז"ל, וכמשפטי הגויים אשר סביבותיכם לא עשיתם, דהיינו, כמתוקנים שבהם, יש דברים מתוקנים באומות העולם, שבאמת עשו דברים שעם ישראל בגלות, במצב הירוד והשפל שלו לא עשה אותם, ואנחנו מחכים בזה חלק מהתרבות של אומות העולם, אבל זה טוב, זה בסדר גמור, אבל זה צריך להיות בטל בתוך המציאות העיקרית, שהיא המציאות של תרבות יהודית. מסירות נפש פנימית בעד כל האמצעים שהטוב הכללי העליון מופיע ויוכל להופיע על ידם. כל אלו יבלדו והתגלו אז בחטיבה אחת. לא תהיה סתירה בין להיות יהודי שהוא מושרש בתרבות היהודית, לבין מי שיש לו גם היתרונות של תרבויות אחרות. אשר לתומכן צריכים אנו על ידי הכשרת הלבבות לאורה של תורה האמיתי הפנימי, רזי תורה. הרב אומר שבשביל להגיע למצב האידיאלי הזה, צריך שהשקפת העולם של היהדות תהיה מהמקום הגבוה ביותר. כי דווקא כשאנחנו נמצאים במקום נמוך, אז מרגישים
סתירות בין דברים, מרגישים שזה לא יכול להיות שאנחנו נקבל דברים ממקומות אחרים, אלא כשיש השקפת עולם גבוהה יותר, אמיתית יותר, פנימית יותר, רזי תורה. בשביל זה, על ידי רזי תורה אפשר להגיע לאותה הגדלות הרוחנית שהיא תאפשר את המצב האידיאלי השלם הזה. על רזי תורה הוא אומר, אשר על פי ההשפעות שהשפיעו על אלה אשר דבקו בהם בלא ההכשר הראוי, כל כך רבו המנקרים אותם והמליבים בהם. יש אנשים שהם כאילו עוסקים בפנימיות, ברזי תורה, אבל הם עוסקים בהם בצורה בלי הכשר ראוי, בצורה מאוד שטחית או נמוכה, וזה גורם לזה שלוהגים לזה, מה יש שם ברזי תורה, מה יש שם במיסטיקה, זה כל דברים כאילו חסרי היגיון, חסרי חשיבות באמת. הוא אומר, זה קרה כאשר עסקו ברזי תורה בלי הכשר ראוי, אבל כאשר העיסוק ברזי תורה הוא על גבי כל מה שצריך לפני כן, ההכשר שצריך לפני כן. הרב כותב בכמה וכמה מקומות שאי אפשר להיכנס ללימוד רזי תורה בלי שלומדים את כל הספרי המחשבה וההגות והאגדה בסגנון הנגלה. מי שקופץ ישר ללמוד סתרי תורה, קבלה, בלי לדעת דברים קודמים, גם כמובן הצד ההלכתי של התורה, אבל גם בצד המחשבתי, הוא אומר שבלי ללמוד לפני כן את הדברים הנגלים, אי אפשר להבין רזי תורה. זה רק הופכים את זה לאיזה דקלום חסר משמעות. דווקא מאור חיים זה, אשר השפעות בלתי מוכשרות אלה, מצמיחות ממנו סכנה. הוא אומר שזה גם סכנה, להתעסק בעניינים של סתרי תורה, בלי הכנה מתאימה. זה רק יכול להביא קלקולים. יש כל מיני, היו כל מיני תופעות בהיסטוריה גם, של אנשים שכביכול באו מהכיוון של סתרי תורה, כמו השבתאות, שעשו חורבן בעולם. כי הם לקחו את זה באופן בלתי מוכשר, בלתי ראוי. דווקא ממנו תצמח ישועתו, ישועת עולמים שלו, הופעת אור הטוב העליון להחיות על ידו את הכלל ואת הפרט, להקים את סוכת דוד הנופלת, ולהסיר חרפת עם השם מעל כל הארץ. בסך הכל מה שהרב אומר זה שהעלבון של רוח ישראל, של תרבות ישראל, של תורת ישראל, עם כל מה שיש בה, ובפרט עם החלק הפנימי של סתרי התורה, זה בסופו של דבר הדבר שיגרום לחיים שלמים, חיים שיש בהם כל היכולת לכלול את כל הדברים הטובים שקיימים בחטיבה אחת. בהמשך לזה, בפסקה הבאה הוא מדבר על זה שעזיבת התורה המעשית, על עזיבת המצוות, יש בה איזה מהלך רוחני עמוק. הוא אומר, החוצפה דעקבתא דמשיחא, איזה חוצפה? חוצפה של פריקת עול. באה מפני שהעולם מוכשר כבר עד כדי לטבוע את ההבנה איך כל הפרטים הם מקושרים עם הכלל, ואין פרט בלתי מקושר עם הגודל הכללי יכול להניח את הדעת. למה אנשים הם מזלזלים במצוות? הם חושבים זה דברים קטנוניים, זה דברים שאין בהם, הם לא מרגישים שם את הרוח, את הגדלות, את הערך הגדול שבדברים. אם אתה עושה כך או שאתה עושה אחרת, כל מיני הלכות, פרטים, שלא מתקשרים אצלם לרעיונות גדולים. אז הוא אומר שזאת סיבה עמוקה לכך שיש פריקת עול בעקבתא דמשיחא. העולם מוכשר כבר כדי לצבוע את ההבנה איך כל הפרטים מקושרים עם הכלל, אבל הם לא יודעים איך. אז הם אומרים, אין לזה טעם, נעזוב את זה. ואם היה העולם עוסק באורה של תורה במידה זו, שתתגדל הנשמה הרוחנית עד כדי הכרת הקישור הראוי של הפרטים עם הכללים הרוחניים, הייתה התשובה בתיקון העולם הביתה, ועל ידה מופיעה ויוצאה אל הפועל. אבל כיוון שההתרשלות גרמה
שאור תורה פנימית, שוב פעם הוא מגיע לעניין של רזי תורה, אבל זה לאו דווקא רזי תורה, בכלל המחשבה של התורה, ההגדה של התורה, הרעיון שנמצא בתוך המציאות, בתוך הפרטים של המצוות וההלכות. כיוון שההתרשלות גרמה שאור תורה פנימית, הטעון רוממות וקדושה עצמית לא הופיע בעולם כראוי, באה התביעה של סידור חיים כאלה שהפרטים יהיו מובנים במובן הכלל, בזמן כזה שהגמר של גילוי האור וסלילת הדרך להבנה זו עדיין לא בא. ומזה באה ההריסה הנוראה. החילוניות באה מזה שיש תביעה פנימית לגדלות, אבל לא רואים איך הפרטים האלה של המצוות ושל ההלכות, איך הם קשורים לגדלות הזאת. ואנו מוכרחים להשתמש בתרופה העליונה, שהיא הוספת כוח בכישרון הרוחני, עד אשר הדרך איך להבין ולשער את הקישור של כל ענייני הדעות והמעשים התוריים עם הכלל היותר עליון, יהיה דבר המובן והמוצע בדרך ישרה על פי הרגשות הנפשות השכיחות, ואז ישוב כוח החיים הרוחניים במעשה ובדעה להופיע בעולם, ותשובה כללית תחל לתת את פריה. מה הרב אומר? אם אנחנו נלמד יותר את המחשבה של התורה, את מחשבת היהדות, את גם עד כדי סתרי התורה, שזה בעצם השקפת העולם העמוקה והגדולה של התורה, אז נצליח לגרום לנפש היהודית שמחפשת בעצם גדלות, אבל היא לא מוצאת אותה, נצליח לגרום לזה שהפרטים של ההלכות ושל המצוות יתקשרו אל כלל, יתקשרו אל משהו שהוא גדול ונשגב. ואז תבוא התשובה הזאת שאנחנו מצפים לה.